הנה המומחים, גם דוקטור צוקר שנמצא איתנו כאן, וגם פרופסור נדב דודוביץ' ופרופסור איתמר גרוטו. רבותיי, בוקר טוב. פאנל רציני מאוד הבוקר הזה. פרופסור גרוטו, סגר בחגים, אופציה? אני חושב שאופציה בסבירות מאוד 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 נמוכה. הסיבה העיקרית לכך שבכל שאנחנו נמצאים במצב שונה מבחינת ההתמודדות לעומת שנה שעברה, זאת אומרת, אנחנו נמצאים במספרים דומים לשנה שעברה מבחינת המאומתים, מספרים בערך מחצית במספר החולים הקשים, וזה עבודה של החיסון, ולכן יש לנו יותר אורך רוח, אורך נשימה, להתמודד למרות שהגל הזה מדבק יותר, ואני חושב שאפשר לנקוט באמצעים יותר קלים מאשר להגיע לסגר. איזה אמצעים אבל? התו הירוק הופעל, לא עוזר. לא, נדבק פתוח, בכל... לא עוזר. אז נדבק אני לא שם, אני שם אותו בצד, מגיעים משם 200 חולים, לעומת מתוך 3,000, זה לא זה כרגע זניח. מה שאני הייתי מסתכל, כן, זה א', המבצע של החיסון השלישי שיצאנו אליו עכשיו, וצריך לעשות אותו מהר ולגמור אותו מהר, כי אנחנו יודעים שהתגובה החיסונית מגיעה מהר, ואז כבר אפשר יהיה להגן על עוד אנשים מבוגרים. זה מאמץ אחד שצריך להשקיע בו. מאמץ שני, זה עדיין השלמת החיסונים לאנשים צעירים יותר. לצערי, יש כאן נקודה שלא הצלחנו עדיין לפצח, שאני חושב שחלק מהאנשים, לא כולם, אבל חלק מהאנשים עדיין אפשר להגיע אליהם בדרכים שונות ויצירתיות. והדבר השלישי זה המסכות. אז המסכות כמובן צריכות להיות איתנו, בוודאי בחללים סגורים, אולי גם בהתקהלויות מאוד מאוד גדולות בחללים פתוחים. אלה הכלים שיש לנו כרגע, ואני חושב שאלה מספקים. כן. פרופסור דודוביץ', אולי איזה שהן הגבלות מתחת ל-100 בני אדם, מה היית עושה עכשיו? המלצה שלנו שקבינט המומחים מההתחלה הייתה תו ירוק כמו שהיה לפני מספר חודשים, אבל עטילה, ברשותך, אני חייב להתייחס לנושא הסגר. יש לפעמים איזושהי מין תחושה כאילו, אתה יודע, בוא נתקדם, אם לא נצליח, תמיד יש לנו איזה כפתור של קונטרול על דליט של סגר. אני חושב שזה רעיון מסוכן, סגר זה לא משהו שאתה מפעיל בלחיצת כפתור, גם האמירות האלה של סגר יעיל וקצר, אין לזה משמעות אפידמיולוגית. ראינו בסגר השלישי גם שהיעילות שלו הייתה הרבה יותר נמוכה. רגע, אתה אומר שסגר זה דבר מסוכן? זה רעיון בכלל להעלות אותו, הוא מהלך מסוכן? אני חושב שכמו שפרופסור גרוטו אמר, יש לנו עכשיו אפשרות להגנה רב שכבתית, החיסונים, זה דבר נהדר, בגלל החיסונים אנחנו לא נמצאים במצב שהיינו פה לפני חצי שנה, כשהיה לנו מאות רבות של מתים, אבל חיסונים זה לא כל התשובה. צריך קודם כל לחסן, דרך אגב, את האנשים שלא התחסנו בחיסון הראשון, אבל לעשות את זה כמשימה לאומית, אנחנו די מדשדשים כאן, וצריך לעשות את זה לא רק באמירות של משרד הבריאות, אלא פשוט בשטח, ללכת, אם זה אוכלוסייה ערבית, אוכלוסייה דוברי רוסית, לטרגט פשוט את האנשים עם הרבה תמריצים, רשויות מקומיות. רגע, אתה מדבר על החיסון השלישי, או אתה מדבר על המיליון איש שעדיין לא התחסנו עוד בראשון והשני? אני מדבר על החיסון הראשון. הראשון. הדבר שהכי חשוב כרגע. החיסון השלישי, קודם כל, הוא בטוח. הייתה לנו התלבטות האם עכשיו זה העיתוי הנכון. אני חושב שכרגע זה מתבצע. זה חשוב, זה ימנע באופן מסוים שצריך יהיה לבחון אותו במהלך השבועות הקרובים, כמה באמת זה מונע תחלואה קשה. בחודש הקרוב אנחנו חייבים לעשות המוכנות לבית ספר. אבל רגע, פרופסור דודוביץ', אתה לא עונה לי על השאלה, האם היית מטיל עכשיו הגבלות על התקהלויות, קטנות אפילו יחסית, לא 300 איש, במקומות סגורים, נגיד 100 איש, 80 איש, יש לי הופעה 80 איש, האם נשים שם הגבלות? אני חושב שאם נפעיל את התו הירוק, לא מ-100 איש ומעלה, אלא נפעיל אותו כמו שהופעל פה לפני כמה חודשים, זה דבר שהוא נכון לעשות אותו, חבל שלא עשינו את זה קודם לכן. אנחנו צריכים לשדר לציבור שיש עכשיו כאן קצב הכפלה כל 10 ימים, והדברים יתחילו עוד מעט להתקדם עוד יותר מהר. אנחנו לא צריכים להיכנס להיסטריה או משהו כזה, ושוב, אני חושב שהכיוון הוא סגר, אלא פשוט שאנשים יקשיבו להנחיות, לבישת מסכות, אכיפה, כל הדברים שאנחנו כבר מכירים אותם, אין לנו איזה שפן חדש בשרוול, זה חייב להיות רב ממדי, והאשליה שכאילו החיסון השלישי, זה יפתור לנו את כל הבעיות, זה לא נכון, צריך פשוט ממש להתאבד על הסיפור של החיסונים, השילוב של הדברים האחרים, כולל מוכנות לבית ספר. אוקיי, פרופסור גרוטו, אתה כן היית מאמץ משהו מן הרעיון הזה של להטיל הגבלות, מגבלות,
על התכנסויות קטנות, התקהלויות קטנות? לא, לא, אני חושב שאני מצטרף לפרופסור דוידוביץ' בהקשר הזה של המלצה לתו הירוק, בכל שלב, בכל גודל, אבל לא להגביל את הגודל. אני חושב שנקודה נוספת, לא להגביל את הגודל, כמובן מעבר למה שהיום מוגבל, יש כמה מוגבלות עדיין בעניין הזה. אני רוצה לומר גם בהקשר הזה, שמישהו שאל אותי ככה, בא ושאל, תגיד לי, אם אנחנו נעשה עכשיו סגר עולמי של 3 שבועות, כל העולם יצייד לו, נגיד, בהנחה תיאורטית, ואז האם הווירוס הזה יעלה? צריך לזכור שגם חיסונים וגם סגרים לא מעלימים את הנגיף, כי מדובר גם נגיף זואונוטי. זאת אומרת, נגיף שהוא בא מבעלי חיים וחוזר מבעלי חיים ויכול להתחבא בבעלי חיים. כן. לכן, למשל, בניגוד למשהו כמו אבבות רוח, אבבות שחורות, סליחה, או פוליו, שזה מחלות של רק של בני אדם שאפשר להקריד אותם, את הקורונה אי אפשר להקפיד, אז צריך לדעת להתרגל לחיות, ואנחנו מקווים מאוד שבסופו של יום הזן הזה יהפוך להיות זן קל שלא עושה משמעות, יחד עם כמובן בשילוב עם החיסון, ככה אנחנו צריכים לראות את האופק קדימה. כן, אבל זה ייקח עוד זמן, אז אתה אומר כרגע... זה ייקח עוד כמה זמן, אבל אני חושב שגם כרגע, כן. הנתון החשוב שאני מסתכל עליו, זה אומר שבעצם בשלב שהיינו, הסתכלתי וראינו שבספטמבר 21, תחילת ספטמבר, קפצנו מ-2000 ל-3000 ביום אחד, דומה להיום. אבל אז היינו עם 455 חולים קשים בבתי החולים. היום אנחנו מחצית מזה, והסיבה לכך זה החיסון, ולכן אנחנו עם טווח ביטחון הרבה יותר גדול כדי לנהל את הסיכונים בצורה מסכימה. אבל מתי שהוא נגיע ל-400 האלה? נגיע ל-400, 420, 450, גם אז נאמר שזה בסדר, זה נמוך? 420, זה מספרים שמערכת הברית יכולה להכיל אותה, היא מכילה אותם בכל חורף. וצריך להכין את זה. אז אתה אומר שכרגע אתה לא אתה ולא פרופסור דוידוביץ' רואים באופק איזשהו צורך בסגר בחגים, אולי הגבלות מסוימות, אולי נדבג, אתה אומר נדבג גם כן לא כזה דרמטי. בקיצור, אז מה אפשר לעשות? אתה אומר, אם אני מבין נכון, אתם לא היסטריים, אתם די רגועים, ואתם אומרים בואו נמשיך בקו הזה. אתם מסתכלים על המספרים של אנגליה, אגב, פרופסור גרוטו? ודאי, כן. הסיפור האנגלי מעניין מאוד, וההצלחה שלהם בבלימת התחלואה באמת מעניינת, מבחינת העובדה שאנחנו... יש דברים שאנחנו לא יודעים פשוט להסביר, כי דווקא כשפותחים את הכל, פתאום התחלואה יורדת, אז יש פה גם התנהגות של הווירוס, דברים שאנחנו לא יכולים לחזור אותם. מורן? השאלה... וזה אנחנו צריכים לעשות בעצם ניהול סיכונים, והניהול סיכונים, יש בו גם סבירות מסוימת, שבסופו של יום גם הגל הזה יעבור באיזשהו... שלב, גם אם אנחנו לא נעשה צעדים, זאת אומרת, כן. זה קרה גם במקומות אחרים שלא עושים צעדים. מעניין. עד כמה שאתה יודע, יש הערכות, ואני שואלת כאימא, לאירוע הגדול הזה של פתיחת שנת הלימודים, כי יש איזושהי תחושה שהכל שוב פעם, תוך כדי תנועה, נגיע לאירוע, ואז יחבו שריפות קטנות. תראי מורן, אני מסכים איתך, וגם נדב אמר את זה לפניי, זה הנושא הכי חשוב אולי להתעסק בו חוץ מהחיסונים והדברים האלה של מערכת הבריאות, זה נושא מערכת החינוך, איך אנחנו פותחים את מערכת החינוך, לדעתי אפשר לפתוח אותה באופן מלא כמעט בכל המקומות, אולי מקומות אדומים אפשר לנהוג קצת אחרת, ולעומת זאת גם לקדם את נושא הבדיקות המהירות כחלק מהתהליך של החלפת הבידוד, אלה הדברים שצריך להאריך אליהם, אני חושב, כדי למנוע בידודים, ולמנוע תחלואה גדולה, ולעומת זאת לאפשר, צריך לזכור, שנה שלישית שהחינוך נפגע, כל שנת חינוך שהולכת לאיבוד, זה גם פוגע בתוחלת החיים של האוכלוסייה שלנו. אתה יודע, שמעתי אתמול באחת הוועדות בכנסת, שמשרד הבריאות מתנגד למתווה של מערכת החינוך, כפי שגובש והוצג. משמעות הדבר שאין הסכמות, אם אתה צריך להחליט מה המתווה המקובל, איך התלמידים צריכים להיכנס לבית ספר, איך הדבר הזה צריך להיראות, מה אתה עונה? אני חושב שיש פער בין המתווה שמציגה שרת החינוך, שהיא מציגה מתווה אחד שיש בו הרבה מאוד היגיון, אבל יש בו כמה דברים שהם פחות טובים, לעומת המתווה של משרד הבריאות שהוא קיצוני לכיוון השני, שצריך למצוא את האיזון. והאיזון פה יהיה באמצעות אחד, באמת לנסות לעשות איזו דיפרנציאציה אולי לפי צבעים, ולהישאר ולאפשר לרוב מערכת החינוך לפעול באופן מלא. שתיים, להסתכל גם אחרת על מה שקורה של תחלואה בבתי ספר, וננהל את זה אחרת, כי אם אנחנו באמת נתחיל לסגור כיתות על כל מקרה מאומת, אז אנחנו שוב נגיע לסגירה, מין סגירה מתגלגלת כזאת. ולכן גם פה צריך לאמת שיטה אחרת. אלה שני הדברים הכי חשובים כרגע. פרופסור דוידוביץ', אנחנו מסתכלים רגע על המתווים ועל מה שקורה בבריטניה, שיש שם מכה של כל מיני סגרים דיפרנציאליים כאלה ואחרים. איך מונעים את זה כאן אם אין קפסולות? למרות שספטמבר הוא פחות דרמטי, כי יש כולה 6-7 ימי לימודים, אבל נגיד מיד אחר כך, איך מונעים בידוד של מאות אלפי ילדים? צריך לעשות כעת
אין פתרון קסם אחד. אני כן חושב שתפקיד של הבדיקות לא מצינו אותו עד הסוף. בדיקות מהירות לטעמי יוכלו מאוד מאוד לעזור בהקשר של בתי הספר כדי לקצר בידודים. יש עכשיו הידיינות בין משרד הבריאות למשרד החינוך, יש מודל של שיבה שמפעילו אותו בעבר. העניין הוא שהזמן שלנו הולך ואוזל, כי הרבה דברים האלה דורשים הסכמות של הורים. הבית ספר של הבן הקטן שלי, כפר הירוק, הצטרף למשל לתוכנית מגן חינוך בזמנו, זה היה מאוד מוצלח. אפילו מבחינת המודעות, דרך אגב, של המשפחות עצמן והשמירה על הנושאים שמניעת הקורונה, וכדי לעשות את זה חייבים, אתמול היינו כבר להתחיל. טוב, אתמול כבר לא יהיה. בדיקות סרולוגיות נכונות, וגם את ההכנה של תוכנית מגן חינוך, והבדיקות המהירות יוכלו לסייע במניעת בידודים, כדי שילדים יוכלו יותר ללמוד. אוקיי, פרופסורים, תודה רבה. גרוטו ודוידוביץ', המון תודה. הנה, אתם צוות המומחים של אולפן ויינט. קיבלנו. תודה רבה. הולכים איתכם על זה, תודה רבה.